מותר לו להרטיב את החלה הזו בתוך תה, מרק, מותר, אין שום איסור, רק מצא דאורייתא החמרנו, פה לא, ואז אם הוא ירטיב את זה ויוכל בצורה כזו, יהיה לו יותר קל, יותר נוח, ויצא בזה ידי חובה, הליבה דקולה עלמא. גם לגבי ברכת המזון, שם אנחנו רוצים הנאת מעב, ואם הוא יקיא לפני ברכת המזון, אין לו כלום בבטן, אז על מה יאמר ואכלת ושבעת וברכת? הוא לא שבע מסכן, הבטן שלו ריקה. גם בזה המסקנה היא שאסור לו לברך ברכת המזון. אני קורא סימן רש עין ג' סעיף ד'. יכול אדם לקדש לאחרים אף על פי שאינו אוכל עמהם. דלדיד מוהווה מקום סעודה. הכלל הוא, כל ישראל ערבים זה לזה, כולנו, כל עם ישראל כגוף אחד, ויש לנו אחריות קולקטיבית, הן בבחינת סור מרע, כמו שלמדו חכמים מהפסוק וכשלו איש באחיו, והן בבחינת ועשה טוב. ולכן, כל אדם ואדם חייב לדאוג לחברו לזולת, הן להפריש אותו מייסורים, והן לזכות אותו בכל המצוות שבתורה. ולכן אדם שברוך השם זכה, קיים את המצווה, קידש, אם הוא רוצה לחזור ולקדש שוב כדי להוציא ידי חובה אנשים אחרים, רשאי. לא אומרים זה ברכה לבטלה, מה פתאום שאתה תברך, הרי אתה בעצמך קיימת כבר את המצווה. אפילו אחי, כל ישראל ערבים זה לזה, ולכן משום הערבות הזו, לכן אני יכול לחזור ולברך שוב, ואין בזה חשש ברכה לבטלה. כך למדנו ממה שנאמר, אתם ניצבים היום כולכם, שם בפרשת ניצבים, עם ישראל נכנס בערבות הזו, אלא שבהתחלה נאמר, הנסתרות להשם אלוהינו, והנגלות לנו ולבננו עד עולם. הערבות הייתה רק על הדברים גלויים. אין לכם עסק בנסתרות. אחר כך, כשעם ישראל נכנסו לארץ, כשהיו בירדן, אמר להם יהושע בן נון, על מנת כן אתם נכנסים, הוסיף להם יהושע ערבות לא רק על הדברים הגלויים, אלא גם על הנסתרות. כשראו שלא יכולים לעמוד בזה, לאחר כמה דורות, אמר להם אין להם עסק בנסתרות. אבל כאן קידוש זה דבר גלוי, ולכן אם חברי לא יודע לקדש, אני חייב לדאוג לו ולקדש לו כדי להוציא אותו ידי חובת קידוש כדת וכדין. אפילו אם נאמר אני בעצמי עדיין לא קיימתי את מצוות קידוש ואני לא רוצה לאכול שם, אני הולך להוציא ידי חובה איזה אלמנה לקדש לה ואינני רוצה לאכול שם, אלא אני רוצה לאכול בביתי, אפילו אחי, אני רשאי לקדש. אלא, היות ואתה לא סועד, אתה לא מקיים שם את מצוות סעודה, ממלא, גם ידי חובת קידוש אתה לא יוצא. היות ואין קידוש אלא במקום סעודה, אם לא סועד, גם את הקידוש למפרע לא קיים. אם כך, האדם הזה בקידוש הוא בעצמו לא יוצא ידי חובה, אלא רק מוציא אותה ידי חובה. אם הוא בעצמו לא יוצא ידי חובה, אסור לו לטעום אפילו משהו. כמו שכל אדם שעדיין לא קידש, אסור לו לטעום יין, כך גם האדם הזה, גם הוא יהיה לו אותו כלל ואותו דין, גם הוא מוגבל בזה, ולכן ייזהר לא לטעום כלום. מה תאמר, אם כך, איך הוא יכול לקדש? אין קידוש אלא במקום סעודה. לאותה האישה, לאותם האנשים שהוא מקדש, הם יוצאים בזה ידי חובת קידוש, ואצלהם זה גם מקום סעודה, אצלהם יש את שני הדברים גם יחד, גם זה וגם זה, ולכן יכול לכתחילה לקדש, להוציא אותם ידי חובה, כדת וכדין, רשאי לכתחילה לעשות כן. אלא שהחקרי לב מחדש שכל זה דווקא לגבי אדם שהוא למעלה מגיל 20. כי הגמרא בסוטה למד זין, הגמרא אמרה נמצא שיש ערבות ל-600,000, 3,550. זה מה שהיה שם בפרשת ניצבים, עמדו עם ישראל, זה היה המספר של עם ישראל אז.
אומר החקרי לב, היו שם הרבה נערים למעלה מהגיל, למטה מהגיל הזה. אם כן, למה אתה אומר רק 600 אלף וכו'? אלא ודאי שהם פחות מזה. התוספות בקידושין עין אמרו שהגירים אינם בכלל לערבות. ממילא, כמו שגר לא יכול להוציא ידי חובה אותי, כך גם נער כזה שהולך להוציא ידי חובה את הסבתא שלו, אם הוא עדיין פחות מגיל 20, לא רשאי, אפילו אם יביא שתי שערות. וכך ראוי לחשוש לכתחילה. אמנם יש חולקים, יש מקשים על זה, אבל ראוי לחוש לדבר, לשלוח דווקא נער גדול אחרי גיל 20, שהוא ילך להוציא ידי חובה את הסבתא שלו, ולא נער קטן. מרן ממשיך, ואף על גב דברכת היין אינו יכול להוציא אחרים אם אינו נהנה עמהם, כיוון די בורא פרי הגפן הוא חובה לקידוש היום, כקידוש היום דמה ויכול להוציאם אף על פי שאינו נהנה. הגהה, ואפילו בקידוש של יום בשחרית בשבת, מותר לעשות כן. הגמרא בראש שנה כפתת, הגמרא דנה לגבי מצוות הערבות שיש לנו, הן לגבי מצוות כל המצוות, ברכת המצוות, והן לגבי ברכת הנהנין. ויש הבדל עצום בין שני הדברים. אפילו אם אני רשאי לברך ברכת המצוות, אני בעצמי הצעתי, אני חוזר לברך בשביל האחרים, ברכת הנהנין זה לא כך. אם חברי רוצה לשתות כוס תה ואני אברך בשבילו ברכת שהכל, זה לא ייתכן. אין דבר כזה שאחד יאכל ואחד יברך, אלא הוא בעצמו, אותו האדם שאוכל, הוא בעצמו חייב גם לברך. אפילו אם הוא עם הארץ, הוא לא יודע, לא יודע, אל תאכל. במצווה לא שייך לומר אל תקיים את המצווה. הוא חייב לקיים ואני חייב לעזור לו. לכן אפילו אם אני בעצמי קיימתי מצוות שופר, אני חוזר ומברך בשבילו וציוונו לשמוע כל שופר. והערבות היא תופסת את המילה וציוונו. אבל לגבי ברכת הנהנין זה לא כך. מרן עומד, הרי יש לנו במצוות קידוש ברכת הגפן. אם כן, איך תברך ברכת הגפן בשביל אותה האישה ואתה לא טועם מהיין, רק היא טועמת? איך ייתכן שאחד יברך ואחד ישתה? התירוצו, כאן ברכת הגפן איננה ברכת הנהנין, אלא ברכת הגפן היא ברכת המצווה. בדיוק כמו לשמוע כל שופר, ברכת המצוות, גם זה נחשב כברכת המצוות. לא רק לגבי ליל שבת שהיא צמודה לברכת מקדש השבת, אלא גם ביום שבת בבוקר, כל הקידוש כולו הוא סך הכל הגפן, אבל אין ברכת הגפן נחשב כברכת הנהנין, אלא נחשב כברכת המצוות. ולכן אני הולך לקדש לאותה הסבתא, אני אומר רק את ברכת הגפן. אני בעצמי לא טועם מהיין, רק היא טועמת את המיץ הענבים. גם בזה אני רשאי לכתחילה לעשות כן, ואין בזה שום חשש. זה שאוסיף הרמה בשם הריף והראש, שגם בקידוש של יום בשחרית גם כן הדבר אפשרי. מה שאין כן לגבי ברכת המוציא, לגבי שאר ברכות הנהנין, אינו רשאי לעשות כן. כותב הטור, מתי אפשר לבוא ולקדש, להוציא ידי חובה אחרים, כשהוא בעצמו לא טועם, כשהוא בעצמו לא יוצא ידי חובה, והוא שאינם יודעים, כמו שכתב רבי יצחק בן גיאת. אבל אם הם בעצמם יודעים לקדש, אי אפשר להוציא אותם. נתחיל במשל פשוט כדי שנבין את ההלכה. בא אליי אדם, הוא רוצה צדקה. אם הוא עני, אני נותן לו. אבל אם יבוא אדם עשיר, הוא פושט יד, שיפשוט, מה אכפת לי? אני לא חייב לתת לו שום דבר. כך גם לגבי העניין הזה של הערבות. כל ישראל ערבים זה לזה. אפילו אם אני בעצמי לא רוצה לצאת ידי חובת קידוש, או שיצאתי כבר, אני רשאי לכתחילה לברך להוציא אותו. מתי? במה דברים אמורים? אם האדם הזה הוא בעצמו לא יודע לקדש, הוא עם הארץ מסכן, אז אני חייב לדאוג כדי להוציא אותו ידי חובה. אבל אם האדם הזה ברוך השם יודע לקרוא, אז מה פתאום שאני אקדש בשבילו? כמו שצדקה אני לא נותן לעשיר, גם פה הוא עשיר ברוחניות, הוא יודע בעצמו לקרוא, שידאג לעצמו.
בשלמה, אם אני עדיין לא יוצא ידי חובה, עוד לא יצאתי, כעת בקידוש הזה אני רוצה כעת לצאת ידי חובה, אני מזכה גם את עצמי, אני יכול לזכות גם אחרים, שומע כעונה, אבל אני בעצמי לא רוצה לצאת ידי חובה כאן, אז כל הקידוש בשבילו, בשביל האדם האחר, אם הוא בעצמו יודע, אינני רשאי לקדש לו. ההלכה הזו שייכת גם בקידוש וגם במצוות הבדלה. הכיצד? הייתי חזן בבית הכנסת ונתנו לי לומר את ההבדלה. קיימתי את ההבדלה כדת וכדין. אני בא לבית, אשתי רוצה שאני אבדיל, אומר לה את מצוות ההבדלה. אני לא יכול, אינני רשאי, אסור לי להבדיל לה. היא ברוך השם יודעת לקרוא, אז היא לא בגדר עני, מה פתאום שאני אברך בשבילה? אם אני בעצמי עוד לא יצאתי ידי חובה, אז אני אומר את ההבדלה, לפתור את עצמי, ומגוד יזכה לנפשי, יזכה לחברי. אבל אני ברוך השם יצאתי ידי חובה, אני אמרתי הבדלה בבית הכנסת, אסור לי לחזור ולומר לה את ההבדלה. אפילו אם היא אומרת לך, אני לא יכולה לשתות מהיין, קשה לי לשתות יין. תאמר לה, בסדר, אין בעיות. אני מתנדב לעזור לך, את מברך את הגפן, תכווני עליי. אני אשתה את היין, אני מתחייב. אבל את הברכה היא תברך, תפתח לה את הסידור, והיא תקרא את הכל. פעם, לפני הרבה שנים, היו נשים מסכנות שמסכנות לא ידעו לקרוא ולכתוב. אלה שנולדו בשנות 1800, המודל הישן, מסכנות לא ידעו לא לקרוא ולא לכתוב. יש מליצה שאומרים עליהם, היו חטובות מעצי היער. מסכנות לא ידעו כלום, כמו העץ, לא יודע לקרוא גם הם. אבל היום ברוך השם, הנשים שלנו, האימהות שלנו, כולן ברוך השם למדו בבתי ספר, כולן יודעות לקרוא, לכתוב, הכל בסדר. אם היא יודעת לקרוא, עיתון היא יודעת לקרוא, אפילו בלי נקודות. אז למה הבדלה היא זקוקה לך, שאתה תבוא ותעשה לה? אתה כבר היית חזן בבית הכנסת ואמרת את ההבדלה. אינך רשאי לחזור ולהבדיל, אלא תפתח לה את הסידור, תדריך אותה איך אומרים את ההבדלה, היא תסיים המבדיל בין קודש לחול, תטעם כמה טיפות, ואתה תשתה רביעית, בזה תקיימו את המצווה בצורה מושלמת. זה מה שראוי לעשות בכל מקום. אמנם הפרי חדש חולק על דברי רבי יצחק בן גיאת, הטור והשולחן ערוך. הוא אומר שגם אם האנשים האלה יודעים להבדיל או לקדש, אני רשאי לקדש ולהבדיל בשבילהם, אפילו אם אני בעצמי יצאתי. כך כתבו חלק מהאחרונים, אבל כלל גדול בידינו, אנחנו קיבלנו הוראות מרן, והרי ספק ברכות להקל. לפי מרן, מי יודע אם הברכה שלך היא בסדר, ברכת המבדיל, אתה עלול להסתבך, לכן לא כדאי לאדם לעשות כן. יותר טוב, יותר עדיף, שהאדם הזה הוא בעצמו יאמר את ההבדלה כדת וכדין. כך גם בבתי חולים. גם בבית חולים, יש לנו בכל מחלקות אנשים שיודעים לקרוא, הרבה מהם לצערנו גם אנשים יראי שמיים, לכן אם אני רוצה לזכות אותם, אני הולך לשם, אני אומר, יש לי יין, אני רוצה לקיים את מצוות ההבדלה. אם אני בעצמי עוד לא הבדלתי, אין בעיה, אתה אומר. אבל אם האדם הזה רוצה לזכות, עשרות פעמים הוא אומר את ההבדלה בשביל כל החולים בכל המחלקות. אם יש מחלקה שיש שם הדיות ועם הארץ, בסדר, אפשר לברך בשבילו. אבל אם אתה נכנס למחלקה שכולם יודעים שם לקרוא ולכתוב, אין שם אפילו אחד עם הארץ, אתה לא יכול לומר להם את ההבדלה. מי יתיר לך? אתה כבר יצאת ידי חובה. לכן, תשאל מי מהחולים מוכן להתנדב לומר בכל רם את ההבדלה. יש לפעמים חלק מהחולים שברוך השם כבר התאוששו, הרופא אמר לו, מחר אתה הולך הביתה. כבר ברוך השם הוא מתאושש, יגיד לך, קשה לי לשתות יין, בסדר, אני מתחייב לשתות את היין. אתה תאמר את ההבדלה, זה עדיף יותר שיעשה כך לך תחילה. לא זו בלבד, אלא גם במצוות קעת שופר נאמר כלל זה ודין זה. יש בתי כנסת רבים שיש להם ביום ראש השנה שני מניינים, קומה ראשונה וקומה שנייה, יש להם שתי קומות, מניין ראשון מתחילים בנץ החמה. אשרי ישראל, באים קהל גדול, יש להם תוקע טוב, מומחה, מעולה, ורוצים גם מניין שני, רוצים שהתוקע יתקע להם, הם לא מבטרים עליו, רוצים שיגמור מניין ראשון, יישאר לתקוע להם. הוא מוכן, אין בעיה. הוא בא לתקוע להם, הוא שואל אותך,
מי מברך את הברכות? אני אומר וציוונו לשמוע כל שופר, או הם? הרי הוא כבר יצא ידי חובה, הוא תקע במניין ראשון, יצא. גם פה, תלוי מי אלה המתפללים שם, מהו הרכב האוכלוסייה. האמת שבראש השנה באים הרבה אנשים, וחלק מהם גם עמי ארצות. אז אם יש שם עם ארץ אחד אפילו, אז הוא מברך גם בשבילו, אז זה בסדר. הוא בעצמו רשאי לברך. אבל אם ברוך השם, כל העדה, כולם קדושים ובטוחם השם, כולם יודעים לקרוא ולכתוב. אין שם אפילו עם הארץ אחד לרפואה, אם כך, הוא לא רשאי לברך. אלא, תיתן לגבי או לחכם, תן לו את הסידור, המחזור, שהוא יברך. הוא יברך את הברכה בכל רם, ואני מתחיל לתקוע, זו העצה, היעוצה, לחוש דברי מרן. אמנם שם, בהלכות שופר, הפרי חדש חלק על מרן, הוא אומר שאפשר, אבל אנחנו צריכים לחשוש מאוד את דברי מרן בענייני ברכות, ולכן הכלל הוא, מתי אני יכול לברך בשביל אחרים, והוא שאינם יודעים. אם הם יודעים, אינני רשאי לקדש להם, להבדיל להם או לברך להם ברכות אחרות. מרן מסיים, אם עדיין לא קידש לעצמו, ייזהר שלא לטעום עמהם, שאסור לו לטעום עד שיקדש במקום סעודתו. אדם שמקדש בשביל אחרים, אם הוא בעצמו לא יצא ידי חובת קידוש, כיוון שהוא לא סועד, ממילא הוא עדיין לפני הקידוש, ואסור לו לאכול או לשתות, לכן ייזהר שלא יטעום מהיין, אלא ייתן לאותו האדם שיוצא ידי חובת קידוש באותו הכוס. אני עובר לסעיף ה. מרן דן מהו קידוש במקום סעודה. מה פירוש סעודה? מה צריך לאכול אחרי הקידוש כדי לקיים דין קידוש במקום סעודה? כתבו הגאונים, עד אין קידוש אלא במקום סעודה, אפילו אכל דבר מועט, או שתה כוס יין שחייב עליו ברכה, יצא ידי קידוש במקום סעודתו, וגומר סעודתו במקום אחר, ודווקא אכל לחם או שתה יין, אבל אכל פירות לא. אגב, לפי זה היה מותר למואב לסנדק לשתות מכוס של מילה בשבת ושחרית, אם שותים כשיעור, אבל נהגו ליתן לתינוק. יש לנו שלושה דעות בפוסקים, מהי הסעודה שאני חייב מיד אחרי הקידוש לאכול? דעה ראשונה, לחם. דעה שנייה, חמשת מיני דגן, עוגות, יטריות, קוגל וכיוצא בזה. דעה אחרונה, המקילה ביותר, זו דעת הגאונים, התוספות, הראש ועוד, שאפילו אם האדם הזה ישתה רביעית יין, גם זה טוב. או דעה נוספת, אפילו פירות משבעת המינים. יאכל שלושה תמרים או תאנים, גם כזית משבעת המינים, גם כן הדבר מועיל. אלה הם מגוון הדעות שיש בזה. להלכה, יש לנו כלל ספק ברכות להקל. ולכן, גם אם מרן דעתו להקל כדברי הגאונים, שאפילו רביעית יין זה טוב, אבל אנחנו לדידה לא יכולים להסתמך על זה להתיר בליל שבת. אלא החובה מיד אחרי הקידוש לאכול כזית לחם. זה המינימום שחייב כל אדם לעשות. רק לגבי יום שבת יכולים לסמוך להקל. בליל שבת יש לך ברכת מקדש השבת, ואם אין לך סעודה, אולי אותה הברכה לבטלה. לכן אומר שיורה ברכה שיזהר להחמיר ולאכול דווקא כזית לחם. מה שאין כן לגבי יום שבת, אם קשה לו לאכול לחם, גם אם אוכל כזית עוגה, גם אם שותה רביעית יין, גם זה טוב מעיקר הדין. אבל בשעת הדחק, לשעת חירום, יכולים לסמוך על דברי הגאונים, מצרפים אותם לסניף להקל בשעת הדחק. כגון, אדם שנמצא בביתו, גמר את הקידוש, אשתו אומרת לו, קיבלה כאבי לידה, צריכים ללכת לבית חולים. אז אין לו זמן עכשיו לשבת ולסעוד, ואין קידוש אלא במקום סעודה, אם יאכל שם בבית חולים, זה לא פותר מה שיהיה כאן. יצטרך עוד הפעם לחזור לומר את מקדש השבת, את כל הקידוש מההתחלה. לכן, אם הוא זוכר את ההלכה הזו, ימזוג עוד כוס יין וישתה מיד רביעית יין. לשתות רביעית יין לא לוקח הרבה זמן, ומיד ייסע יחד עמה לבית החולים, ייקח אותה לשם. אפילו אם האדם הזה לא שתה שתי כוסות יין,
אלא שתה רק כוס אחד, אבל שתה רביעית, 87 גרם, גם זה טוב. יש אמנם מחלוקת איך להסביר את הגאונים. האם צריך כוס אחד לקידוש? עוד כוס, שיהיה קידוש במקום סעודה, עוד רביעית יין. כך מסביר באמת הלבוש את דברי מרן, והרבה מהאחרונים נמשכו אחריו. אבל בדברי מרן לא משמע כך, אלא ממרן ומהרמה משמע שאם שאתה בקוס הקידוש רביעית 87 גרם בבת אחת, זה עולה לו לכאן ולכאן. זה גם קידוש ונחשב גם סעודה. למה? כי היין יש בו הרבה קלוריות, הוא מזין את האדם. כך למדו חכמנו בברכות למדהם מהפסוק, לחם לבב אנוש יסעד ויין ישמח לבב אנוש. לא כתוב יין ישמח, אלא יש שם וב העיתוף, בא להוסיף. ליין יש את המעלה קודם כל שהוא מסביע. נוסף לזה גם משמח, זה המעלה שיש ביין יותר מאשר בלחם. ולכן אם זה מסביע רביעית, יין היא טובה, כמו שלמדנו למעלה בסימן תף עין א', שאסור לאדם לשתות יין בערב פסח משעה עשירית ולמעלה, רביעית יין מסביעה ויכולה להפריע לו לאכילת המצה, אז הוא עדין גם לגבי זה. ולכן אם שתה רביעית יין בבת אחת, אפילו אם לא שתה עוד כוס, מעיקר הדין זה טוב. אמנם יש מחלוקת, אבל המנהג בזה כדברי מרן. כך מעיד בספר פרי האדמה, הוא אומר שהמנהג בירושלים, כשיש לך סעודת מילה, או בבית הכנסת עושים את הברית מיד אחרי התפילה, מיד אחרי שמסיימים, המוהל מסיים את המילה, מכבד איזה אדם, איזה רב, שיברך על כוס המילה. אז כדאי שהאדם הזה יאמר בקול רם לפני כן, שהוא בא לקיים גם מצוות קידוש. אותו כוס, זה גם כוס מילה וגם קידוש. הרבה אנשים לא שמים לב, הם לא מכוונים וזה לא טוב. לכן כדאי שיתחיל קודם כל עם הפסוקים. מזמור לדוד השם רואי לו אחסר, כל הפסוקים שאנחנו אומרים בשבת בבוקר, יגיע סברי מרנן, יאמר בקול, אני אומר קידוש, כל השומע קולי יצא ידי חובה. יאמר את הברכות, יתחיל הגפן, עצה בסמים, אשר קידש ידיד מבטן, מסיים, טועם רביעית מהיין. אז כאן הוא לא שתה שתי כוסות, רק רביעית אחת, כוס אחד. אפילו הכי אומר פרי האדמה, שהמנהג בירושלים, להחשיב את הרביעית הזו גם קידוש, וגם מקום סעודה, הרביעית הזו נחשבת גם כסעודה. ככה העתיקו להלכה, מתי יהודה, ערך השולחן, הגאון חידה ועוד. כמובן שהמנהג הוא כך, אנחנו לא חוששים לספק ברכות להקל כשיש לך מנהג. ולכן לגבי יום שבת, הדבר קל יותר, מעיקר הדין, גם רביעית יין מספיקה להיחשב כקידוש במקום סעודה, כך גם כזית עוגה, גם היא יכולה להיחשב כקידוש במקום סעודה. הגאון רבי יעקב קולי, בספרו מעם לועז, מחדש עוד דבר. הוא אומר, אם המקדש הזה גם קידש וגם אכל כזית, אפילו אם אני לא אוכל כזית, מה שהוא אכל זה טוב גם בשבילי. אצל המקדש היה גם קידוש וגם סעודה. כוחו של המקדש להוציא אותי לא רק מדין קידוש, אלא גם מהדין השני שצמוד עמו, כמן שהוא אכל כזית, זה מועיל בשביל כולם. לפי זה, לא צריך להקפיד שכל האנשים יאכלו דווקא כזית מהעוגות, אלא אפילו אם המקדש לבד אכל, זה מספיק. חידוש זה הועתה קצוטת להלכה בספר זכור לאברהם, שדה חמד, ארץ חיים לגאון רבי חיים סיטון ועוד. אלא שהרבה חולקים. כף החיים כותב שרוב הפוסקים חולקים על זה, הגאון חידה, שערי תשובה על המקום ועוד, והטענה היא פשוטה. הרי אתה צריך לאכול מיד שנאמר וקראת לשבת עונג. עונג הכוונה סעודה. אם הוא אכל, לי יש עונג? אני צריך לאכול כדי שיהיה לי עונג. מה זה קשור עם החזן שאמר את הקידוש, אכל או לא אכל? אני צריך גם להתענג. הקידוש, אני יוצא ידי חובה מדין שומע כעונה. אבל סעודה צריך לאכול ממש. זו הקושיה, ולכן רוב הפוסקים לא נוח להם בחידוש הזה של הגאון בעל מעם לועז. לכן, העצה היא שכל אחד ואחד מאיתנו יאכל שם בברית לפחות כזית עוגה,
כדי שיצא ידי חובת קידוש במקום סעודה. כי אם לא יאכל כזית, הוא לא יצא ידי חובת סעודה, ממילא גם ידי קידוש לא יצא, ואסור לו לטעום אפילו סוכריה, אפילו משהו אסור לו לטעום, כמו שלמדנו למעלה בסוף סעיף ד'. ולכן מן הראוי שכל אדם שברוך השם נולד לו בן, אבי הבן, בר מצווה, חתן, ישתדל להביא בשפע עוגות. יש אנשים מקפידים מאוד להביא כמות גדולה, עצומה, ערק. שם הערק נשפך כמו מים. וכדי שלא יהיה חריף, אז הוא יביא להם גם חמוצים. אבל את העיקר, מה שצריך להביא, העיקר חסר מן השולחנות. צריך להביא עוגות. זה הדבר הפשוט והטוב ביותר. ולכן, עצה טובה, שלומר לו לאותו אבי הבן, להזכיר לו את החיוב שלו. האמת הוא שלא כולם מודעים מראש. לפעמים, סך הכל בליל שבת אשתו ילדה. הוא עצמו היה מופתע מאוד. אז הוא בא לבית הכנסת, מודיע, הוא מביא את הכיבוד, הכל מאולתר ואין לו עוגות. כדאי מאוד שאם יש להם בבית הכנסת איזה פח וסקווית, שמיד הגבה יוציא ויחלק לאנשים, יודיע להם, כל אחד חייב לאכול כזית, כל אחד יאכל לפחות שני ביסקוויטים כדי לקיים את מצוות קידוש במקום סעודה. כדאי שכל גבה יהיה לו מלאי לשעת חירום, יהיה לו בארון, פח ביסקוויט או קקים, כדי לפתור את הבעיה הזו, לא להסתבך במחלוקת. יש למה לגבי ילד קטן, ילד פחות מגיל בר מצווה, הוא לא אוכל כזית מהעוגה, הוא אוכל את הממתקים, טוב, תסמוך על מעם לועז. יש מחלוקת, יש מי שמתיר לגדול, אפילו אם ההלכה לא כן, תסמוך לגבי ילד קטן. אבל לנו, לאנשים מבוגרים, צריכים לחשוש את דברי הגאון חידה שקיבלנו הוראותיו, ובפרט שכך דעת רוב הפוסקים, הם לא רצו לקבל את הסברה של מעם לועז. הספר הזה, מעם לועז, היום הוא נפוץ מאוד פה. אבל כשהפוסקים העתיקו את דבריו, רוב הפוסקים לא ידעו בדיוק מה הוא אומר. כי הספר לא נכתב בעברית, נכתב בלדינו. אלא כולם ציטטו את זכור לאברהם ואז דחמד. אז זכור לאברהם ידע גם להבין את הלדינו. אבל חלק מאחרוני האשכנזים, השערי תשובה ועוד, הם לא ידעו בדיוק מה הוא כותב שם. אבל את הסברה כולם שמעו. הספר הזה זכה וזיקה את הרבים. היה זכות הרבים עצומה מהספר הזה. לא יודע אם היה ספר שנתפס כל כך הרבה פעמים, כמו הספר הזה מעם לועז. הרב ראה שאנשים שם בטורקיה וסביבותיה, הנשים לא יודעות לקרוא עברית, ולכן התוצאה הייתה שמסכנות לא ידעו הלכות. שומעת מהאימא שלה כמה הלכות, אם זה בהלכות נידה או חלה, אבל בכל חלקי התורה, הנשים היו לגמרי עמות הארץ. מה עשה הרב? חיבר את הספר הזה דווקא בשפת המדינה בלדינו. ולכן הייתה לו תפוצה עצומה הרבה מהדורות, ואנשים באמת היו לומדות בספר הזה. יש שם מעשיות יפות מאוד, יש שם מדרשים, איך אומרים על הכפק, דבר יפה מאוד. אנשים סיפרו לנו שאנשים שם היו יושבות אחרי סעודת שבת, היו יושבות כמה שעות רצופות וקוראות בספר הזה, היו מרותקות לספר הזה. יש בו גם מדרש, גם הלכה, יש בו הכל. וסיפורים, לא דמיונות כמו שהיום כל מיני שקרים אומרים לך, אלא כל הסיפורים שם הם סיפורים אמיתיים, דברים יפים מאוד, והיה מושך את הלב, בפרט בשפת הלדינו, יש שם את אמרות הכנף, המילים המפוצצות כמו שאומרים בלדינו, וזה היה מושך מאוד, ולכן הרבה מהאנשים שם ידעו הרבה הלכות, הייתה להם רמה יחסית גבוהה מאוד בזכות הספר הזה מעם לועז. כל מקום, עם כל הכבוד, עם כל אהבתנו לספר הזה, אבל כבודו במקומו מונח, להלכה ולמעשה קשה לנו להתבסס על זה. אולי בשעת הדחק נוכל לצרף אותו לסניף. הכיצד? אין שם עוגות, אבל יש שם פירות משבעת המינים. הביאו שם הרבה ענבים. אני אוכל להקל לו, שיוכל כזית מהענבים, יהיה כאן צירוף של שלושה ספקות. נאמר לו לפני הקידוש, אתה מכוון לאכול בבית. מקדש פה על מנת לאכול בבית, לפי רבנו ניסים גאון, זה טוב. וכך אומר מאמר מרדכי בדעת מרן. זה סניף אחד. סניף שני, אולי פירות משבעת המינים מועיל, ואולי ההלכה כדעת מעם לועז, שאם המקדש שתה רביעית יין, זה נחשב קידוש במקום סעודה גם בשביל האחרים. אבל אם הוא שואל אותנו מראש, מראש לא כדאי להיכנס לשום מחלוקת. העצה הפשוטה והטובה ביותר, שכל אדם ואדם משתדל להביא עוגות,
כדי שיהיה אפשר לקיים את המצווה כדת וכדין, קידוש במקום סעודה. כל הצירוף הזה אמרנו פתרון לשעת חירום, בשעת הדחק, אבל מן הראוי לא להזדקק להיתרים הללו, אלא ישתדל כל אדם להביא עוגות בשפע. אם אין מספיק עוגות בשפע, יש שם מעט, ולפעמים הוא מתבייש לאכול הרבה. אם הוא רוצה לאכול כזית, הוא צריך לקום מהשולחן, לאסוף מהשולחנות האחרים, וכולם התחילו להסתכל עליו, מה קרה לו? הוא לא ראה אוכל? הוא לא ראה עוגות אף פעם? אז לא נעים לו לקום. הוא שואל אותך, כמה זה כזית? גם בזה אפשר לסמוך על מה שאומר הפרי מגדים, שהכזית 6 דירהם 19 גרם. אמנם, יש מחלוקת בראשונים בין הרמב״ם והתוספות, כמה זה כזית. הרמב״ם אומר 6 דירהם היינו 19 גרם, אבל התוספות אומרים שהכזית היא חצי ביצה, 9 דירהם היינו 29 גרם. כך דעת המרדכי תרומת הדשן, וכך פסק מרן לקמן בסימן תף פבב. אז אם מרן פסק כך, מדוע ולמה אני מקל פה ב-19 גרם? תגיד, קיבלנו הוראות מרן, מי הוא זה ואיזה הוא שיעיז לפסוק נגד מרן? התירוץ הוא, בספר שבח פסח שואל על מרן. הרי גם הריף והראש משמע מהם שהולכים בשיטת הרמב״ם, שהכזית היא שליש ביצה, היינו 6 דירהם, 19 גרם. כי למה מרן עזב 3 עמודי הוראה? בספר חמדת ימים, הוא אומר שהמנהג שהכזית היא חצי ביצה, 9 דירהם, היינו 29 גרם. לפי זה מובן מדוע ולמה מרן החמיר, כי כך היה המנהג. אז אם המנהג הוא כך, לכן אנחנו מחמירים. אבל תשים לב, מרן בסימן תף פבב, כתב את ההלכה הזו לא בסתם, אלא העתיק את דברי התוספות והמרדכי, כתב, יש מי שאומר שהכזית היא חצי ביצה. משמע שזה לא כל כך פשוט. אז אולי מרן החמיר, שם מדובר בהלכות אכילת מצה. כזית מצה מצווה מן התורה. לכן מרן החמיר, ספק דאורייתא לחומרה. אבל פה, בעניין הזה, הדין של קידוש במקום סעודה זה לא מן התורה. זה כל זה רק מדרבנן. אם זה דרבנן, יהיה אפשר לומר, ספק דרבנן לכולה. ולכן, מעיקר הדין, אומר הפרי מגדים, גם אם אכל רק 19 גרם, למרות שאין לו ברכה אחרונה, אפילו אחי, יכולים לסמוך על הרמב״ם, יש לנו אב זקן, אולי זה נחשב לכזית, ספק דרבנן לכולה. לכן, בשעת הדחק שאין לו הרבה עוגות, רק קצת, נו, מעלש, גם 19 גרם יכול להספיק, גם זה פתרון. אבל כמו שאמרתי, כל זה לשעת חירום. לכתחילה, החובה על בעל השמחה להרוויח הרבה עוגות, שיקנה פחות 2 בקבוקי ערק, ובכסף הזה שחסך יקנה יותר עוגות בשפע, כדי שלא תהיה שום בעיה. ספק ברכה מה שאמרתי, שאם אכל רק 19 גרם, אני מתכוון שאם אכל רק 19 גרם יצא בזה אמנם ידי חובת קידוש במקום סעודה, אבל לא יברך ברכה אחרונה על המחיה. אמנם להרמב״ם כשאכל 19 גרם יש גם על המחיה, בזה פחדנו. ספק ברכות להקל, בזה אתה פוסק כדעת מרן שאסור לברך על המחיה אם לא אכל 19 גרם, שם אתה הולך כמו התוספות המרדכי במרן. אבל לגבי דין קידוש מקום סעודה יהיה אפשר להקל. גם בדברים אחרים, כששיערנו שיעור כזית, שוב, בכל דבר שהוא דאורייתא החמרנו, תמיד 29 גרם. אבל בדברים שהם רק דרבנן, אז מעיקר הדין אפילו 19 גרם יצא. לגבי אכילת מרור וכיוצא בזה, בכל הדברים שהם מדרבנן, אם קשה לו לאכול 29 גרם, אפילו 19 גרם גם כן היה מעיקר הדין מותר, גם בזה אפשר לסמוך להקל. כן. הרמ"א כותב שאצלהם נהגו לא לשתות מכוס המילה, כיוון שאין שם סעודה, אלא נותנים לתינוק, אותו התינוק הנימול. אנחנו לדידן לא נוהגים כך, יש לך ספק ברכה לבטלה על ברכת הגפן אם לא שותים מזה. לכן עדיף יותר לסמוך כדעת מרן, היינו שהמברך על כוס המילה ישתה בבת אחת רביעית יין, זה עדיף יותר. רוצה לתת גם לתינוק? בוודאי שמגיע לתינוק, עשו לו מילה, אבל לא יכול להסתמך שהטעימה של התינוק תוציא אותו. סומכים על זה בשעת הדחק לגבי כיפור, אבל לא כאן. לכן לגבי זה יותר טוב שהמקדש ישתה בבת אחת רביעית. אני עובר לסעיף ו'. אם קידש בביתו ושמע שכנו ושולחנו ערוך לפניו, יוצא בו דשפיר ומקום סעודה, וכגון שנתכוון השומע לצאת ומשמיע להוציא.
אם יש לאדם הזה איזה שכן או שכנה, איזה זקנה שלא יודעת לקדש, היא מבקשת ממנו, תעשה טובה, בוא תקדש לי. אמרנו קודם שאין בעיה, יכול ללכת לקדש לה, אפילו אם הוא בעצמו לא שותה מהיין אלא היא שותה, גם זה בסדר. אבל לפעמים האדם הזה רוצה לחסוך לעצמו תרחה, והוא אומר לה כך, הוא אומר לה, במקום שאני אבוא לעשות לך קידוש, למה להטריח פעמיים? הרי ברוך השם הקול שלי גבוה מאוד, אני אפתח את החלון, בפרט בקיץ החלון בלב הכי פתוח, היא נמצאת מיד מעבר לקיר, גם היא דרך החלון הפתוח תשמע טוב את כל הקידוש ותצא ידי חובה. אני שולח את הילד, הוא דופק לה על הדלת, מודיע לה, בעוד דקה אבא מתחיל את הקידוש. היא מכינה את השולחן, החלות מונחות, מכוסות, הכל מוכן, ויש לה ביד אפילו כוס יין, והיא שומעת את כל הקידוש מהשכן, אין בעיה. הוא מכוון להוציא אותה, וגם היא מתכוונת לשמוע ולצאת, בין לגבי קידוש בליל שבת ובין לגבי יום שבת, יוצאת בזה ידי חובת קידוש כדת וכדין. אפילו אם היא לא רוצה לשתות יין בכלל, אלא הוא מה ששותה פותר אותה ומוציא אותה ידי חובה, על יבד כול עלמא זה טוב. מה תאמר? אני מקדש פה. אם כן, קידוש במקום סעודה. איך זה שהיא אוכלת בבית שלה? היא צריכה לבוא לאכול כאן? לא, זה לא קשה. כי היא יצאה ידי חובה במקום שהיא שמעה את הקידוש. בחדר שלה היא שמעה, ובחדר שלה היא אוכלת. אז זה נקרא קידוש במקום סעודה. לכן אין שום בעיה. במקום שהאדם הזה יתרח פעמיים, יעשה לה קידוש, אז רשאי לך תחילה לנהוג בדרך זו, שהוא יקדש, יאמר את הקידוש בכל רם, ויוציא אותה ידי חובה. אולי בחורף זה קצת קשה. בחורף האוויר קר, ולא כולם יכולים להרשות לעצמם את הלוקסוס הזה, לפתוח חלון בכל שעת הקידוש. אלא אם כן ילבש קודם מעיל פרווה. אבל בקיץ זה קל מאוד. לכן, לגבי הקיץ, אם הוא רוצה לעשות את הכל בבת אחת, רשאי, אין שום בעיה מבחינת ההלכה, זה נקרא קידוש במקום סעודה, אבל כמו שאמרנו, התנאי הוא שהוא יכוון עליה, וגם היא מתכוונת לצאת לחובה, בזה הכל מועיל, הכל טוב ויפה. אבל אם הוא לא כיוון, אז בוודאי שזה לא טוב, יש כאן חיסרון הניכר, זה מה שמרן מדגיש על פי הגמרא בראש שנה כפתת, שחייב לכוון להוציא אותה ידי חובה, ואם יש כאן חיסרון בכוונה, לא הוציא אותה כלל ועיקר. שהסבירו איך היו אורחים אוכלים בבית הכנסת, הרי אסור לאכול בתוך בית הכנסת, אלא המקדש היה בבית הכנסת והם היו אוכלים בעזרת נשים. איך יוצאים מדי חובה? אין קידוש אלא במקום סעודה, אלא ודאי הם שומעים שם, יוצאים שם מדי חובה. הרבה הסבירו כך את הדרך הזו בעניין קידוש בבית הכנסת, ולכן אין שום בעיה. אם רוצים, רשאים לעשות כן גם בלכתחילה, אין בזה חשש, זה לא נקרא חלילה ספק או מחלוקת, אלא אפילו בקידוש ליל שבת רשאי לכתחילה לעשות כן. כל זה טוב אם האדם הזה, השכן הטוב הזה, קולו רם ונישא. יש אנשים, בן פורת יוסף, בלי עין הרע, יש להם קול רם, קול אדיר. אתה עובר ביום שבת, אתה שומע איך שהם שרים את הבקשות, קולו של האדם הזה הולך מסוף הרחוב ועד סופו. ברוך השם, שומעים אותו טוב. אבל אם האדם הזה קולו נמוך, חצי צרוד או רבע צרוד, אז לא כדאי לעשות כך. יותר טוב שייכנס אליה, יאמר לה את כל הקידוש בצורה מושלמת, ואחר כך יחזור למקומו. זה בוודאי יותר עדיף. אבל אם קולו גבוה, יש לו ברוך השם, הקדוש ברוך הוא נתן לו מתנה טובה, קול רם ונישא, אז הנה חנמי רשאי לעשות כן. אתה לא יכול להשתמש באינטרקום, ברמקול, העצות האלה ביום שבת, בוודאי שאסורות, זה איסור דאורייתא. אפילו אם הוא יאמר, תראה, אני מדליק את הרמקול מערב שבת, או שיש לו שעון שבת, אני לא נוגע חס ושלום, אלא הכל יהיה באופן אוטומט, גם זה אסור. כשאני מדבר, כל מילה שאדם מדבר ברמקול, זה מעלה ומוריד את החשמל. כך גם ברשם קול, טלפון, מכשיר קשר או רמקול. בכולם יש את הבעיה הזו. מי שרוצה להבין טוב את הדבר, יזכור, בטפים הישנים ברשם קול הייתה מנורה. אתה רואה כשהוא מדבר בקול רם, אז האור מתפשט יותר. כשהוא מדבר חלש, המנורה מתרחקת. גם פה אתה רואה את זה, הנה. לכן כל אחד ואחד רואה בחוש שהבערה
היא לא רק בשעת ההדלקה של הרמקול, זה בוודאי שיש איסור מן התורה, אלא אפילו אם הרמקול פתוח מערב שבת ואני בא לדבר בשעת הדיבור, אני מגביר את זרם החשמל ויש כאן איסור מן התורה. כך גם בדיבור בטלפון, מכשיר קשר, לפעמים האדם הזה נמצא בצבא ואחד החיילים נמצא רחוק, נמצא בסיור, אז הוא אומר לו, תשמע את הקידוש, אני אומר כאן את הקידוש, תשים לב, תכוון. הוא משמיע לו את הכל במכשיר קשר. זה חילול שבת שאין כדוגמתו, אסור לעשות כך, זה מצווה הבאה בעבירה. ודאי לא יעלה ולא יבוא רעיון כזה. היה פעם איזה אדם שנסע למירון, והיו שם תשעה, היה צריך עשירי כדי להתפלל במניין, מנחה. אז האדם הזה היה בעל מעוף, היה לו רעיון מבריק. הוא מיד הביא את המכשיר קשר והתקשר לתחנה. אמר לו, תשמע, אנחנו צריכים עשירי, אתה מוכן לשמוע? אומר, אין בעיה, אני ברוך השם דתי. אז הוא צירף אותו למניין ואמר קדיש וקדושה והכל ברכות לבטלה. זה האדם הזה עשה מסחרה מהתפילה שלו. צריך לדעת, להיזהר, לא לעשות צחוק מהתפילה. צריך מניין כדי שיהיו במקום אחד שיהיה שכינה. אפילו בחול אסור לעשות דברים כאלה. מה יעשה לך דרך המכשיר קשר? מה זה פה? מה אתה עושה? אם הוא רוצה להשמיע לו שענה אמן, בלב הכי יש כאן מניין, בסדר. אבל כדי ליצור את המניין יש מאין חס ושלום. קל וחומר בשבתות לא תיגע בו יד באותו המכשיר קשר, חס ושלום להתיר את השימוש בו. הקונסרבטיבים והרפורמים בכל העולם משתמשים ברמקול בשבת. כל הבתי כנסת שלהם תלך, שם אין עזרת נשים, שם יושבים אנשים ונשים יחד, יש להם את העוגה שמנגן, יחד עם הרמקול, יחד עם כל התועבות שבעולם, ולכן אנחנו רואים, ואם קידש בביתו ושמע שכנו ושולחנו ערוך לפניו, יוצא בו דשפיר רבי מקום סעודה אוכגון, שנתכוון השומע לצאת ומשמיע להוציא. אדם יכול לצאת ידי חובת קידוש גם על ידי שמיעה, כמו שראינו בסעיפים הללו ד' וו', כי הכלל בידינו תמיד שומע כעונה. שאלה היא, אם יש עדיפות שהאדם הזה הוא בעצמו יאמר את הקידוש, האם יש עדיפות לזה או לא? כי הגמרא במסכת קידושין ודף מ"א, כשכתבה את הדין שאדם יכול למנות שליח להפריש תרומה או יכול למנות שליח לקדש אישה, הגמרא מסיימת, מצווה בו יותר מבשלוחו. יותר טוב שהוא בעצמו יקדש, יותר טוב שהוא בעצמו יפריש תרומות ומעשרות, על ידי זה שהוא בעצמו מקיים את המצווה, גופו מתקדש. גם לגבי מצוות שבת, הגמרא במסכת שבת בדף קי"ט, הגמרא אומרת שאפילו אם יש לו כמה עבדים לשמשו, ישתדל הוא בעצמו להכין את צורכי השבת. מרן פסק את זה למעלה בסימן רנ סעיף א', וכך גם לגבי שאר כל המצוות, מעקה או כל דבר אחר, יותר טוב שישתדל לעשות הוא בעצמו. פה אצלנו נחלקו התוספת שבת ועולת שבת. האם שומע כעונה? אם כן, זה כאילו אני בעצמי אמרתי מילה במילה. אין שום הבדל אם אני אומר או אני שומע את הקידוש. האם אין עדיפות? או בכל זאת שומע כעונה אבל לא ממש. אולי האומר יותר טוב. פעמים רבות נמצאים אצלנו אורחים, והאדם הזה לא יודע, נבוך, לתת לאורח או שהוא יברך. לפי מה שאמרנו, אז יותר עדיף שהוא בעצמו יברך. תיתן לו כבוד בדברים אחרים, אבל את הקידוש תיקח לעצמך. או נאמר לו, שומע כעונה, סוף סוף הוא אומר. יש מקום להוכיח את זה מדברי התוספות בברכות כף א', שם התוספות אומרים, אדם שנמצא באמצע העמידה והוא שומע את החזן שאומר קדוש או יש אומר הבא, ישתוק ויכוון למה שאומר החזן ושומע כעונה. שאלו התוספות, אם כך, למה אדם שבא מאוחר קצת, הוא רואה את האנשים נמצאים בברכת על הצדיקים? הגמרא אומרת, אם יכול להתחיל ולגמור עד שלא יגיע שליח ציבור לקדושה, יתחיל, ואם לאו לא יתחיל. למה לא יתחיל? שיתחיל, ואם יגיע שליח ציבור והוא עדיין באמצע עמידה ובאמצע עמודים, שיחכה, ישמע קדוש קדוש, מדין שומע כעונה, וזה בסדר. תרצו התוספות, נכון הדבר שגם בשומע זה טוב, אבל האומר את הקדושה זה הרבה יותר טוב.
ולכן אנחנו לא מסתפקים במועט, אנחנו אומרים לו, כיוון שכאן לא תספיק במניין הזה לומר קדוש קדוש, תמצא לך מניין אחר. אם כן משמע, שומע כעונה, זה לא ממש כמו העונה. אבל יש מקום לחלק ולומר שם הוא לא ראוי לענות באמצע העמידה. שם לא ראוי לבילה ולכן בילה מעכבת בו. מה שאין כן פה אצלנו בדוגמה הזו, הוא ראוי. האדם הזה מסוגל לומר, ראוי לומר את הקידוש, ולכן אולי זה לא מעכב. מה שאין כן פה אצלנו בדוגמה הזו, הוא ראוי. האדם הזה מסוגל לומר, ראוי לומר את הקידוש, ולכן אולי זה לא מעכב. זה למעשה ההבדל בין שם לכאן. הגרא, הגאון מווילנה, היה משתדל, הוא בעצמו, לעלות מפטיר בשבת זכור. לא היה מסתפק, אני אשמע, אלא הוא בעצמו היה עולה לספר תורה. משמע שהוא הבין שמצווה בו יותר מבשלוחו שייך גם בדבר הזה. ולכן המסקנה היא עצה טובה שכל אדם ואדם ישתדל הוא בעצמו לקיים את המצווה כהלכתה, מצוות הקידוש, ובפרט אם אני אומר טוב, אני מבטא מצוין, והאורח הזה אתה לא יודע, יבטא טוב, לא יבטא טוב, או שאתה יודע מראש שהוא לא יבטא טוב. אם כן, בשביל תן כבוד לעמך, רוצה לכבד את חמיו או את מישהו אחר, יבוא ויעשה דברים כאלה, לא כדאי. מה שבטוח בטוח, אני אומר בעצמי את הקידוש, זה עדיף יותר, אותו תכבד בדברים אחרים. יש עוד בעיה שדנו בה האחרונים לגבי מצוות סנדקאות, וגם פה היא קשורה זה בזה. נולד לי בן ואני רוצה לתת את הסנדקאות לאדם גדול בתורה. רוצה להביא את החכם הזה שהוא יושב סנדק. האם שייך לומר מצווה בו יותר מבשלוחו? למה אתה מחפש חכם? תשב אתה בעצמך. או נאמר לו, יותר טוב שייתן לאחרים. המתירים רצו להביא ראיה מדברי המדרש. ויקח משה את עצמות יוסף עמו, המדרש אומר, מצוותו בגדולים יותר מבקטנים. כל שבט זכה לקח את הארון של ראש השבט. כאן שבט יוסף לא לקחו את הארון של יוסף, אלא ויתרו למשה רבנו. למה ויתרו? משום זה, כמו שאמרנו, היות וכאן גדולתו של יוסף יותר, כבודו יותר, כשמרים אותו, מרים את ארונו, אדם קדוש וצדיק כמו משה רבנו. ומלא, גם פה, גם לגבי העניין הזה של הסנדקאות. מה שאני בעצמי לא יושב, זה לא בגלל שאני חלילה מזלזל במצווה הזו, חס ושלום, אני רוצה את המצווה הזו, אני מחכה לה, אבל היות והסנדקאות משפיעה במידה מסוימת על הילד. אם הסנדק היה אדם צדיק, קדוש, איש אלוקים קדוש, גם הילד יש סיכוי בעזרת השם ילך בעקבותיו, לכן אני מוותר ונותן לחכם, אבל לא שאני כל כך מזלזל חלילה. או נאמר לו, בכל מחיר, יותר טוב שהוא בעצמו יקיים את המצווה, החכם יושב אצל הילדים שלו ואני אצל הילדים שלי, כל אחד ואחד לפי מקומו. אבל אם האדם הזה רוצה לתת, יש לו על מי לסמוך, אין כאן חשש מעיקר הדין, אין איסור בדבר. אבל אם הוא שואל אותנו, אני רוצה לשבת? למה לא? שהוא יושב, רשאי האדם הזה לקחת לעצמו את המצווה. גם לגבי קידוש, נניח שהזמנתי על שולחני תמיד חכם גדול בתורה, ואני רוצה לכבד את החכם הזה במצווה הזו, מצוות הקידוש. לא שאני מזלזל בקידוש, אלא אני רוצה לכבד את התורה, לכן נותן לו כבוד לאותו החכם. אז אם תאמר לפי הטעם הראשון שהתחלנו, מה שאמר ראשי, כשאדם מתעסק הוא בעצמו במצווה, אז הוא מקדש את גופו, ולכן אמרו חכמנו מצווה בו יותר מבשלוחו, אז מה נפקא מינה אם אתה מביא במקומך אדם צדיק, הוא אדם רגיל. בכל מקרה, חייך קודמין. ולכן, ינסה, ייתן לו את הכבוד, ינסה. בדרך כלל, שורה דרך ארץ, אדם מנסה עם חברו פעם ראשונה. כשמכבדים את החזן פעם ראשונה, הוא עוד לא מקבל. גם החכם מסתמה, לא ייקח מיד, לא יחטוף מידו את המצווה, מסתמה יכבד אותו חזרה, מקבלים דן מן דן, אז בעל הבית יאמר את הקידוש, זה עדיף יותר. אלא אם כן בעל הבית אין לו שפה טובה.
הלשון שלו לא כל כך טובה, אז אין ברירה, אין מנוס, הנה חנמה, בזה עדיף יותר שייתן האדם האחר, שהמצווה תהיה בשלמות יותר. אבל אם בעל הבית אומר טוב, לא כדאי לוותר לאנשים אחרים, יותר עדיף שבעל הבית יעשה את זה בעצמו. זה לא דומה לסנדקאות, שם זה משפיע על הילד, יש תועלת שהמצווה עצמה תהיה יותר טובה. אבל פה לא, פה זה אם אתה אומר במבטא טוב, במבטא ברור, לכן אין אף כמינה, ועדיף יותר שבעל הבית יקדש הוא בעצמו. מרן מסיים, מתי אדם יכול לשמוע ולצאת את החובת בשמיעה מאחרים בתנאי, וכגון שנתכוון לשומע לצאת ומשמיע להוציא. הגאון בעל ביאור הלכה דן האם כל זה שייך לכלל שלמדנו למעלה מצוות צריכות כוונה או לא. הרי הגמרא במסכת ראש שנה בדף כ"ח, הגמרא מביאה מחלוקת תנאים אם מצוות צריכות כוונה או לא, מחלוקת גם בין רבה לרבי זירא אם מצוות צריכות כוונה או לא. מרן הביא גם מחלוקת עצומה בראשונים ופסק למעלה בסימן סמך סעיף ד' מצוות צריכות כוונה, כך כתב גם בסימן תף קוף פטט. אבל בשני המקומות, בסימן סמך לגבי קריאת שמע, תף קוף פטט לגבי מצוות שופר, שם זה מצווה דאורייתא. שאלה היא מה יהיה הדין לגבי מצווה דרבנן, מצוות צריכות כוונה או לא? ניקח דוגמה פשוטה. אני בא לקיים מצוות ספירת העומר או תפילת מנחה. מנחה לבד כול עלמא מצווה דרבנן. אפילו לרמב״ם שתפילה דאורייתא, אם מתפלל ערבית או שחרית יצא מהתורה. מנחה זה רק דרבנן. אם כך, אני חייב לפני זה לחשוב שאני בא לקיים מצוות מנחה, צריך לומר לפני זה לשם יחוד או שלא צריך. יש בזה מחלוקת גדולה בפוסקים באחרונים, ומחלוקת גם בדעת מרן. הרדב"ז מחשיב את כל הנושא הזה כאילו ספק שקול. הוא אומר לך, ספק דאורייתא לחומרה, לכן קריאת שמע שופר ודאי שחייבים לפני זה לכוון, אני בא לקיים מצוות קריאת שמע, מצוות שופר וכו'. אבל אם זה במצווה דרבנן, שייך לומר בזה, ספק דרבנן לכולה. ולכן, לגבי מנחה, אם לא חשב לפני זה שהוא בא לקיים מצווה, זה לא נורא, זה לא לעיכובה. ככה העתיקו להלכה, מגן אברהם, הפרי חדש בדעת מרן, והרבה אחרונים. אומר הביאור הלכה, לפי זה גם פה. למה מרן צריך לומר שנתכוון השומע לצאת ומשמיע להוציא? הרי מצוות קידוש מן התורה, אומר רבנו ישעיה הראשון ומגן אברהם, שגם בתפילה אמרנו מקדש השבת, שם קיימתי מן התורה. קידוש על היין רק מדרבנן, אם תאמר שבדרבנן מצוות לא צריכות כוונה, מדוע מרן אומר, כגון שנתכוון השומע לצאת ומשמיע להוציא? זו הקושיה שהרב שואל. האמת הוא שאין הכרח ואין לקשר בין שני הדברים. מצוות צריכות כוונה פירוש הדבר, לפני שאני בא לקיים את המצווה, אני חושב אני בא לקיים מצוות קידוש. פה מרן לא עוסק בפרט הזה, אלא מרן עוסק בדין, אני רוצה לשמוע ולצאת ידי חובה בשמיעה. שומע ומשמיע יחדיו מכוונים, אפשר לומר אפילו למאן דאמר מצוות לא צריכות כוונה, פה חייב לכוון. במצווה שיש בה מעשה, לולב, שם אתה יכול לומר, אולי מצוות צריכות כוונה לא יכול לעשות את המעשה מבלי שאומר, ואולי הפוך. אפילו למי שאומר הפוך, אפילו למי שאומר במצוות לולב או שופר מצוות לא צריכות כוונה, סוף סוף הוא עשה מעשה. פה אם הוא ישב כמו גולם וחלם חלומות, אז זה חלש יותר. ולכן כאן כדי להיות שומע כעונה צריך להיות יותר, שיהיה גם המברך, המקדש, מתכוון עליי ואני מתכוון עליו. פחות מזה, אולי הלבד כול העלמא זה לא טוב. הרב מתרץ עוד תירוץ ואומר שבספר תוספת שבת ורבי עקיבא איגר אומרים שנכון שאפשר לקיים, לצאת ידי חובה מן התורה בקידוש שבתפילה, אבל כיוון שאפשר לקיים את המצווה מדאורייתא על היין, אז האנשים יש להם כוונה נגדית. לא רוצים לצאת ידי חובה מן התורה בתפילה. רוצים לעשות את כל המצווה קומפלט, דאורייתא ודרבנן יחד עם היין, את הכל רוצים לעשות בבת אחת. זה מה שרוצים רוב האנשים, זהו רצונם. ולכן, אם מדובר הוא במצווה דאורייתא, בוודאי שאנחנו פוסקים, קיבלנו הוראות מרן, שמצוות צריכות כוונה. הפרי חדש נוקט בדעת מרן לגבי שאר המצוות, שמצוות לא צריכות כוונה. הוא מוכיח את זה ממה שכתב מרן, אדם שואל אותו חברו, כמה יום לעומר? לא יענה לו היום 36 יום לעומר, אם יענה לו כך,
אז אם כן הפסיד את הברכה, אלא יגיד לו אתמול היה 35. אומר הפרי חדש, אם נאמר שמצוות דרבנן צריכות כוונה, למה הוא צריך להגיד לו אתמול? יגיד לו היום 36. והרי הוא לא מתכוון לקיים מצווה, הוא מתכוון רק לענות, לעשות טובה לחברו. אלא ודאי שגם במצווה דרבנן מצוות לא צריכות כוונה. אם היה עונה לו היום 36, אז היה מפסיד לגמרי. בספר מקראי קודש של הגאון רבי חיים אבו אלעפיה, הוא חולק על הפרי חדש בדעת מרן. הוא דוחה ואומר, שמה מרן חושש, מרן פוחד מאוד לגבי הברכה. אם יענה לו היום 36, אז למאן דאמר מצוות לא צריכות כוונה, הפסיד את הברכה, לא יוכל לחזור לברך. כלל גדול בידינו, ספק ברכות להקל. אז לא לגבי עצם המצווה מרן פסק כך מעיקר הדין, אלא רק לגבי ברכה, מחשש, ספק ברכות להקל. אבל אם ישאל אותנו כעת, נגיד כך וכך היה, ואני עניתי לו היום 36, אני אגיד לו לא יצאת, תחזור כעת ותאמר עוד פעם, כדי לקיים את המצווה כהלכתה בצורה מושלמת. לעומת זה הוא מוכיח אחריו במקומות אחרים, שדעת מרן מצוות צריכות כוונה גם בדרבנן. מרן בסימן קופנון ח' סעיף זין וקופנון ת' סעיף י' ג', מרן דן בהלכות נטילת ידיים. ושם מרן אומר, לכתחילה יכוון הנוטל לנטילה המכשרת. אפילו אם נטל ידיו בשביל ענבים, דבר שטיבולו במשקה, ואחר כך התחרט, רוצה לאכול לחם, מרן אומר, יחזור עוד הפעם ויטול. הנטילה הראשונה הוא לא כיוון בה בשביל לחם. כך עשינו לפני חודש בליל הסדר. קדש ורחץ, רחצנו ידיים בכלי, הכל היה בסדר. בסוף, עוד הפעם, מגיד רוחצה. למה אתה נוטל שום? אלא הראשונה הייתה לכוונה אחרת. משמע, גם מצוות נטילת ידיים דרבנן צריך כוונה. גם לכמן, בסימן תפרש צדי סעיף י' מרן כותב, אדם שלוקח ביום פורים מגילה, והוא רוצה להגיע. תוך כדי ההגעה, הוא גם קרא. מרן פוסק, אם כיוון ליבו, יצא ידי חובה, אם לא, לא. מה משמע? גם מצוות מקרא מגילה שהיא מדרבנן, אם כיוון כן, אם לא, לא, מצוות צריכות כוונה. אלא שאפשר לדחות ולומר, שם המצווה מדברי קבלה, ודברי קבלה כדברי תורה, ולכן צריך כוונה. לכן אין הכרח, כל שכן שזה פרסומי ניסה, ומחמירים הרבה בעניין, במצוות שהן פרסומי ניסה. נמצא שיש לנו ארבעה מקומות, והדברים לא ברורים 100% בדעת מרן. לכן למסקנה, מן הראוי שגם במצוות דרבנן, כל אדם ואדם ישתדל להחמיר, להשתדל לכוון בדבר. ולכן, לפני שהוא מתחיל מנחה, יחשוב משפט קצר, אני בא לקיים מצוות מנחה, זה הכל. לפי הקבלה צריך לומר גם לשם ייחוד. אם הוא יכול לומר לשם ייחוד, מצוין. אבל אני לא מסתפק רק בלשם ייחוד. אנשים רבים אומרים לשם ייחוד כל חייהם, ואף פעם לא מכוונים כלום. מתחיל פתח אליהו ולשם ייחוד, ואת הכל הוא אומר מצוות אנשים מלומדה. המוח שלו בכלל לא במקום, הוא חושב בכלל על דברים אחרים. בעולם האצילות המוח שלו, בעולם הביזנס, על הפטטות ועל הגזר הוא חושב. לכן אדם כזה לא עושה כלום כשאומר לשם ייחוד. אלא כשאדם מכוון באמת, אני בא לקיים מצוות קריאת שמע. אם תשימו לב בכל הישיבות, מגיעים הבוחר בעמו ישראל באהבה, לא מתחילים מיד שמע ישראל. נותנים שנייה אחת או שניים הפוגה, כדי שכל אחד יחשוב, אני בא לקיים מצוות קריאת שמע. אם לא יחשוב את המחשבה הקטנה הזו, אפילו אם קרא את הכל, אפילו אם הבין את פירוש המילים, לא יצא. אלא שהחיה אדם מחדש ואומר, שאם האדם הזה נכנס לבית הכנסת, על דעת להתפלל. הוא בא לכאן לקיים מצוות ערבית, מצוות קריאת שמע, מצוות עומר, אפילו אם באותה השנייה הוא לא חשב, כיוון שבכניסה, בכניסתו למקום חשב על הכל, אז המחשבה הקודמת הכללית הזו פעילה. בכל מקום, מה שבטוח, בטוח. באותה השנייה, באותו רגע, אם אתה חושב, מכוון טוב, זה הדבר המעולה והטוב ביותר, כדי שהאדם הזה יצא ידי חובה לבדי כול עלמה, ולא ייכנס בשום חשש, בשום ספק, אלא יצא ידי חובת הפוסקים לבדי כול עלמה. כל שכן וכל שכן פה אצלנו בקידוש, אמרנו למאן דאמר זה דאורייתא, אז בוודאי שהשומע ומשמיע אחד המכוונים, זה בוודאי הכרח גמור. אני עובר הלאה לסעיף זין. יש אומרים שאין מקדשים אלא לאור הנר, ויש אומרים שאין הקידוש תלוי בנר, ואם הוא נהנה בחצר יותר מפני האוויר או מפני הזבובים, מקדש בחצר ואוכל שם, אף על פי שאינו רואה הנר, שהנרות לעונג נצטבו ולא לצער, והכי מסתברא.
יש לנו שתי מצוות, מצוות הדלקת הנר בערב שבת ומצוות אכילה ביום שבת וקראת על השבת עונג. במדרש תנחומה כתוב על הפסוק הזה, וקראת על השבת עונג, שיוכל ליד הנרות. כך משמע גם מהגמרא בשבת כפה. הגמרא שמה אומרת, למה אסור להדליק נר שבת בעיתרן? כי העיתרן רחורה, יש חשש שהוא יעזוב את הנר ויצא. מקשה על זה הבעיה, ואם יצא, מה אכפת לך? יצא, יצא. ענה לו שאני אומר, הדלקת הנר בשבת חובה. זאת אומרת שצריך לאכול ליד הנרות. כך מסביר לנו ראשי, ורמז לדבר מהגמרא ביומה עינה, הגמרא שם אומרת, לא דומה אדם שרואה ואוכל לאדם שלא רואה. כמו שנרמז, ואילונו עם בני ישראל בלתי אל המן עינינו. מה הטענות שהיה להם על המן? היה לך אוכל יותר טוב מזה? קודם כל, לא היו צריכים אחרי זה להתפנות, אשר יצר לא היה. דבר שני, כל אוכל שבעולם שהם רוצים, יש להם. ברוך השם, היה מתחלף לכל הטעמים שיש, טעם בשר וטעם דגים וטעם חלב, הכל. אם כן, איזה טענות יש, באים בתלונות על משה רבנו, במקום להגיד תודה, אלא בלתי אל המן עינינו, לא רואים את הבשר הצלי שהם רוצים לאכול. נכון שהמן כזרע גן וטעמו כצפחית בדבש, נכון, הטעם הוא טוב, אבל העין לא שבעה. זה החיסרון, וזה התלונה של עם ישראל. רצו לא רק להנות, לא רק לאכול, רצו גם שהעין גם תהנה. לא עלינו, האדם שהוא שומע, הוא לא אוכל קצת. אנחנו אוכלים קצת כי העין שבעה, ראינו את האוכל היפה והטוב, שבענו כבר בהתחלה. אבל אדם שומע, הוא רק מרגיש את ההנאה בטעם. עד שהמחסנים מתמלאים עד אפס מקום, ממלא את קרסו, רק אז הוא מפסיק. לפני זה הוא לא מרגיש שהוא שבע. כך גם לגבי שבת, אם האדם הזה יושב בחושך ויוכל, אז הוא לא מרגיש הנאה מהאכילה שלו, לכן לכתחילה יש חובה לאכול אור נר. זו הדעה הראשונה. אבל לדעת הטור בשם גאון, רבנו שמחה, המורדכי, כולם אומרים, נכון הדבר שצריך לאכול לאור הנרות, כל זה אם הוא נהנה, יושב ליד הנרות ונהנה לאורם. אבל אם הוא לא נהנה לאור הנרות, עד רבה, אם הוא יושב בחצר, הוא מרגיש הנאה יותר. בקיץ הבית שלו חם, הוא גר בקומת גג, הבית שלו לוהט, ועם הנרות זה עוד יותר חם, הוא רוצה לצאת לחצר או על הגג לאכול. אז מעיקר הדין, יכול, כיוון שזה יותר הנאה, יותר תענוג, אז עדיף יותר שיעשה כך. מרן מביא את שתי הדעות, גם למעלה בסימן רס"ג וגם פה, ומרן פוסק והכי מסתברא. שזה באמת העיקר, מסתכלים איפה יש לו יותר הנאה ויותר תענוג, זה מה שקובע לנו להלכה ולמעשה. ולכן, נכון הדבר שטוב שיוכל לאור הנרות, אבל זה לא לעיכובה. המחלוקת הייתה בזמנם. בזמננו יש לך עצה, עצה פשוטה וטובה מאוד, לצאת את החובה לבד כולה עלמה. העצה היא, אני הולך מערב שבת לפני הדלקת הנרות, ואני אומר לאשתי, את מברכת ומכוונת בברכה על כל הנרות שיש בבית. לא רק על הנר שעבה הקטן הזה, גם על החשמל, גם זה בכלל נר שבת. למדנו למעלה בשם בית יצחק שמלקיס והרבה אחרונים, שגם בנר חשמל מקיימים מצוות נר שבת. אז גם זה חלק מנר שבת, גם בחדר הזה וגם בחדר השני. אז אפילו אם עברתי לחדר השני, שם אין נר, אבל יש חשמל, וגם החשמל הוא חלק מהנר שבת. מיד אחרי הברכה, או היא או אני, הדלקנו גם את החשמל, וגם זה חלק מהנר, חלק מהמצווה. בזה אני יוצא ידי חובה, אליבא דכול עלמא, זו העצה היעוצה שאדם יעשה כדי להימלט מהמחלוקת. כך גם לגבי נר בתוך הסוכה וחג הסוכות. הרבה אנשים רוצים לקיים את ההידור הזה, לאכול במקום שיש את הנר, מצד שני הוא פוחד, אם יכניס את הנרות שמה, אולי הסוכה שלא תישרף, כמו שקרה להרבה אנשים. מה, הוא יכול להגיד לי זה לא יקרה? מי נתן לו ביטוח? לכן, בחיי גוונה, יעשה את העצה שאמרנו. את הנרות ממש הדליק בבית. אבל הברכה של הדלקת נר של יום טוב יכוון עליה גם הנרות האלה וגם החשמל של הסוכה. הכל נכלל באותה מצווה ואותה הברכה. בזה האדם הזה נמלט מסלע המחלוקת, מכל הבעיה האמורה, ולא יצטרך לסכן יותר מדי את הסוכה. נכון שיש מחמירים, לא לברך לך תחילה על החשמל. כאן לא מברך, אני מברך על הנרות.
אלא שגם זה חלק. בזה בוודאי שאפשר לסמוך על דברי המתירים. יש לך כאן ספק ספקה בדרבנן, ברור שההיתר הוא פשוט, ההיתר הוא בשופי, ואין מה לחשוש בדבר. ולא כדאי להחמיר ולהכניס את הנרות לסוכה. בפרט אדם שיש לו ילדים קטנים, הוא בא, רוצה להחמיר, זו חומרה שבאה על ידי כולה. אחינו האשכנזים, בגלל הסעיף הזה שקראנו עתה, הם מהדרים להניח את הנרות שבת על השולחן, כדי שהנרות האלה יאירו להם את האוכל. שוב, גם זה תקלה, מכשול, בפרט שיש ילדים קטנים. אפילו בלי ילדים קטנים, אדם נותן מכה קטנה בלי להשים לב, הנר נופל ובאים לידי חילול שבת, או לידי שריפה, או לשניהם ביחד. למה לך את הצרות האלה? יש לך קולנית גבוהה, איפה שהטלפון מונח, או יותר מזה, תשים את זה המקום גבוה, שם הילדים לא יגעו, לא תיגע בו יד, לא יקרה שום תקלה, שום מכשול. זה הדבר הטוב ביותר, מה שרצוי לעשות, כדי לא להביא את עצמו לידי איסורים, ויבוא לידי ניסיונות. אבל, בדיעבד, אם מניח את זה שם, שם את זה על השולחן, יהיה זהיר מאוד, ירחיק את הילדים. הכי טוב שיביא עוד שולחן מהחדר השני, את הילדים יושיב בשולחן השני. ישים אותם לידו בצד ימין, ולא יניח אותם ליד הנרות, כדי שלא יהיה שום תקלה. אני קורא סימן רש עין דלת סעיף א', בוצע על שתי כיכרות שלמות שאוחז שתיהן בידו ובוצע על התחתונה הגהה ודווקא בלילי שבת, אבל ביום השבת או בלילי יום טוב בוצע על העליונה, והטעם הוא על דרך הקבלה. יש לנו מצווה לאכול שלוש סעודות בשבת. בגמרא בשבת קופית ח' יש מחלוקת עם ארבעה או שלושה, ולהלכה יש לנו מצווה לאכול שלושה סעודות בשבת. הדבר נרמז בפרשת בשלח לגבי עניין המן. אכילת המן ביום שבת נאמר שם, ויאמר משה, איכלוהו היום כי שבת היום לאדוני, היום לא תמצאוהו בשדה. שלושה פעמים נאמרה תיבת היום, לרמוז על סעודות שבת, שלושה סעודות בשבת. ושם נאמר, ויהי ביום השישי לקטו לחם משנה. לרמוז, כמו שהיה בעניין אכילת המן, כך גם אנחנו עושים לדורות. תמיד המן היה יורד יום אחד, ואוכל זה היה מספיק רק ליום אחד. אם תשאיר את זה עוד יום, ויורום תולעים ויבאש. אבל פה לא, פה ירד להם לחם שני, וזה יספיק גם לשבת. ולכן אנחנו עושים זכר לאותו הנס, אנחנו בוצעים על שתי כיכרות בכל סעודות השבת. על פי הקבלה, טוב שיהיה לאדם תריסר לחמים. לא רק בשלוש סעודות, אפילו בסעודה רביעית שאוכלים במוצאי שבת, על פי הקבלה, טוב שיהיה לאדם תריסר לחמים. אם אתה לוקח חלות גדולות, זה בעיה, יישאר לך מתוך התריסר אולי עשרה. אבל אם אתה לוקח פיתות קטנות, זה נוח. בפרט אם האדם הזה אופה את הפיתות בתנור, הוא בעצמו, הוא לא חייב לעשות פיתה גדולה של 80 או 100 גרם. יכול לעשות פיתות קטנות של 40-50 גרם, אז כל התריסר לחמים האלה ביחד, זה לא יהיה כמויות עצומות. אם יש לו כמה ילדים, אז בעזרת השם יגמרו את הכל ולא יישאר לו, לא יהיה בל תשחית. אבל אם האדם הזה אין לו ילדים, חיתן את כל הילדים מזמן, אני והוא שענה, נמצא רק עם אשתו, מי יוכל לתריסר לחמים? אם יביא לסעודה רביעית תריסר לחמים, אולי בשבת הבא, אולי יגמור את זה. כל השבוע יצטרך לאכול לחם יבש. אם אי אפשר, אי אפשר. אבל אדם שיכול, למה לא? טוב לחוש לדברי המקובלים, בוודאי שיש בזה מעלה. יש מחלוקת בפוסקים עם אכילת הלחם בימי השבת, בסעודות שבת, ומצווה רק מדרבנן, או שהמצווה הזו היא מדאורייתא. כי הפסוק שם, כשדיבר לעניין המן, הפסוק אומר שם, הוא הלחם אשר נתן השם לכם, לכן זה רומז שיש לנו מצווה בשבת לאכול לחם.
ובאמת דעת הרשב"א שיש מצווה מן התורה באכילת לחם. אלא שרבנותם ורוב הפוסקים סוברים שכל זה רמז בעלמא, אין זה מצווה מן התורה, אלא כל זה חיוב רק מדרבנן, מהתורה כל מה שיאכל זה בסדר, העיקר שלא יצום, אבל לאכול דווקא לחם זה לא חובה מן התורה. אנחנו לוקחים שני לחמים, לחמים לפוקי עוגות. מצוות עודת שבת, כמו שמרן אומר בסוף הסימן בסעיף ד', חייבת להיות דווקא בלחם ולא בעוגות, ולכן מן הראוי להיזהר לא לקנות חלה מתוקה לשבת. דיברנו בזה בהרחבה למעלה בסימן קס"ח, מחלוקת בין מרן להרמ"א כמה סוכר צריך להיות כדי שיחשב עוגה. לפי מרן, אפילו אם מעט מאוד, יהיה לך 3-4% סוכר, אתה מרגיש את המתיקות, זה נחשב עוגה גמורה לכל דבר. ואם כך, החלה הזו קוראים לה בשם חלה. במציאות, אם היא מתוקה, אם כן זה עוגה. ולכן, מן הראוי לא לקנות חלה מתוקה, יאמר לאשתו, בניו, מי שהולך לקנות את החלות לכבוד שבת, שישימו לב, יקפידו לקנות דווקא חלות שאינה מתוקות, כדי שיקיים בזה את המצווה כהלכתה. גם לגבי סעודות שבע הברכות הזהרנו שם, שגם שם יזהרו לקנות חלות שאינה מתוקות, אחרת ספק ברכה לבטלה על השבע הברכות שהם מברכים. לכן יהיה לו לחם טוב, לוקח בידו את שתי הכיכרות ומברך. כל זה מדין, אנחנו אומרים מדין מצוות סעודות שבת. אבל אם האדם הזה רוצה לאכול סתם עוגות, אני מסכים שאין בזה שום חשש. במשך השבת אדם רוצה לאכול עוגות, כאוות נפשו שיוכל ויהנה, וכדאי שכל פעם שיבוא לאכול עוגות, שיקח בידו שני עוגות, שיהיה לו לחם משני. ניקח דוגמה. אני ביום שבת נמצא פה ויש כאן אבי הבן, חתן או בר מצווה, אוכלים מיד אחרי הקידוש עוגות. את הסעודה עם הלחם נאכל אחרי זה בבית. אנחנו נקיים את המצווה של סעודה שנייה עם לחם כדת וכדין. אבל בינתיים פה בבית הכנסת, לקיים מצוות קידוש במקום סעודה וקראת לשבת עונג, מיד אחרי זה אוכלים כזית עוגה. אם מביאים שם בורקס עוגות מסוג זה, כדאי לקחת לכתחילה שני עוגות. אומר קיצור שולחן ערוך, כיוון שיש לנו חובה בכל סעודות שבת לקיים מצוות לחם משנה. זה לא רק בשלוש סעודות, אלא אם האדם הזה במקרה אכל 4 או 5 סעודות, בכולם צריך להוסיף ולאכול, לקיים את המצווה לחם משנה. גם פה אתה אוכל עוגה. אולי העוגה הזו למאן דאמר נחשבת לחם, הרי זה מחלוקת. אז תיקח את העוגה הזו, שני עוגות יחד, תברך מזונות, אחר כך תאכל אפילו אחד, אבל באותו רגע יחבר את שניהם. אלא אם כן אין שם שלם. אם אין, אין, זה לא נורא. אני אומר את זה כחסידות וחומרה לכתחילה. ניקח דוגמה לגבי עוגות קרם. אם העוגה כבר פרוסה, אז אין לך שם מה לעשות, זה כבר פרוס, אין לך שלמים. אבל בורקס, כל כזית, כל חתיכה בפני עצמה, היא נחשבת כעוגה שלמה לעניין זה, לוקח שני עוגות, גם זה יכול להיחשב כלחם משנה למאן דאמר. או נאמר לגבי מצות, גם זה יכול להועיל. לפעמים אין לאדם לחם משנה. יש לו פתרון קל ופשוט. יש לך שכנים טובים, תעלה, תגיד להם, אני צריך לחם אחד בשאלה למשך 5 דקות. אני לוקח, מחבר את זה, ואחר כך מחזיר להם את הלחם, אין שום בעיה. אבל לפעמים אין לאדם הזה שכנים שיש להם לחם שלם. אם השכנים שלו לא דתיים, אז הם קונים חלה פרוסה, אין להם חלה שלמה. אז בחיי גוונה אין לו מה לעשות, אין לך נמי, יהיה רשאי לצרף את המצה, לחבר אותה עם החלה, עם הלחם השלם שיש לו, כדי לקיים את מצוות לחם משנה. לא דנים מאחד, דלא אפשר משאי אפשר. אמנם אנחנו פוסקים בכל ימות השנה כדעת הגאון חידה במחזיק ברכה, שיש לה מצה דין עוגה ומברכים עליה מזונות, אבל זה לא מוסכם. דעת רוב הפוסקים שמברכים עליה המוציא, אז אולי זה לחם, ברכתה המוציא. לכן אם המצה שלמה, מעיקר הדין אפשר לחבר אותה כדי לקיים בה מצוות לחם משנה. אדם תופס בידו את הלחמים, מברך ברכת המוציא, לאחר ברכת המוציא בוצע. השאלה, על מה בוצע? יש 3 דעות בדבר. דעת הרשב"א, צריך לבצוע את שתי החלות, את שתיהן. לא מספיק לבצוע אחת מהן, אלא גם זה וגם זה.
מי שיכול להחמיר כדעת הרשב"א, למה לא? כדאי מאוד, המחמיר תבוא על הברכה. בפרט אם האדם הזה יש לו פיתות, שיש לאדם מברך המוציא על שתי פיתות, בלאו הכי הפיתות האלה צריך לאכול אותם, הוא יחלק אותם רגע למסובין, תבצע את שניהם, אין לך בעיה. אבל אם האדם הזה יש לו חלות גדולות, ואם הוא יבצע את שתיהן, חלק מזה ילך לאיבוד, יהיה בל תשחית. לא נורא, אנחנו לא פוסקים מעיקר הדין כדעת הרשב"א, אלא מרן פסק כדברי הכל בו ברוב הפוסקים, שמספיק לבצוע חלה אחת, לחם אחד מספיק לבצוע. שוב המחלוקת, איזה מהן יבצע? את הלחם העליון או התחתון? האם יתפוס בידו את שני הלחמים אחד על השני, או אחד ליד השני צמוד, ויבצע את מה שקרוב ליד ימין? יש בזה מחלוקת בפוסקים, ומחלוקת גם במקובלים. פה מה שכתב לנו הרמה בשם הגאות מימוניות והכל בו מסיים, והטעם על דרך הקבלה, זו שיטת הקבלה הקדומה. אבל דעת רבנו הארי בסיעתו לא כך, חל מהפך גם בדרך הזו, ולפי דעת רבנו הארי צריך לבצוע את הלחם העליון, אלא אם כן הוא לא תפס אחד על השני, אלא תפס אותם אחד ליד השני, אז הוא בוצע את החלה שתפס ביד ימין. וזה מה שראוי לעשות לך תחילה. אנחנו הולכים תמיד בכל עניינים אלו על פי הקבלה, מה שאמר לנו רבנו הארי. כשם שקיבלנו הוראות מרן בכל פסקי הפשט, כך בענייני הקבלה אנחנו הולכים על היבד רבנו הארי, ולכן יבצע את החלה העליונה, או אם הוא תפס אותם צמוד, את החלה שבצד ימין. אדם שאין לו חלה שלמה, נמצא בצבא ושם אין חלה שלמה בכלל, הסמל דעת לא דאג להם כרגיל ולא הביא להם חלה שלמה, אלא יש להם חלה פרוסה, בשעת הדחק יאכל את החלה הרגילה, יברך עליה המוציא, אין ברירה, אין לו לחם משנה, לפחות שיאכל מהפרוסות האלה. אבל לא שייך לומר זה נמצא כולו בתוך הניילון או בתוך הנייר, זה יחבר אותו. בענייני חלה, במצוות חלה, יש לך הסל מצרפן. פה אין את המושגים האלה. אין שום דבר מה לעשות, פשוט הכל זה פרוס ועומד. אז האדם הזה פשוט מאוד מפסיד באותו מקום, באותה השבת, מצוות לחם משנה. כל סוגי הלחם קשרים למצוות לחם משנה. ואם האדם הזה רוצה לצרף ללחם משנה במקום שני חלות, לוקח שני לחמים, לחם לבן, לחם שחור, פיתה, לחמנייה, כולם נקראים בשם לחם. אין הבדל. גם לחמנייה, למרות שהמשקל שלה הוא סך הכל 60 גרם, 70 גרם, אפילו אחי, היא נחשבת כלחם שלם לכל דבר. יש אנשים שאומרים, אצלי אין הרבה בני בית, והחלה הגדולה תלך לאיבוד. אני רוצה לקנות רק חלות קטנות, או לחמנייה קטנה. הוא קונה 4 לחמניות כאלה, אין שום בעיה, זה בסדר. יישאר לו לסעודה השלישית, יישאר לו 2 שלמות, ואין שום בעיה, אפשר לכתחילה לקיים בהם מצוות לחם שני, כיוון שהלחמנייה הזו אין בה סוכר, היא לא מתוקה, היא נחשבת כלחם גמור לכל דבר. יש אנשים שאוהבים לאכול לחם חי, הוא שומר דיאטה, אז בכל הדברים האלה יש בהם שלמות, הלחם חי הזה הוא לחם שלם, ואפשר לקיים בו את המצווה. אם יש בלחם הזה כזית, זה נקרא שיעור. כמה אתה צריך? שיהיה קילו? אלא אפילו כזית. אני עובר לסעיף ב', מצווה לבצוע בשבת פרוסה גדולה שתספיק לכל הסעודה. הגמרא בברכות למתת אומרת, כשאדם בוצע אחרי ברכת המוציא, יבצע פרוסה גדולה. למה? כדי להראות את חביבות המצווה של עונג שבת, בוצע פרוסה גדולה שתספיק לו לכל הסעודה. הגמרא שואלת על זה, מתקיף להוויה, הרי מחזה כרעבתנותה. למעלה למדנו בסימן קופעין, הרבה דינים איך אדם צריך להתנהג בשעת הסעודה. צריך להיות מנומס ולא יאכל כמו איזה וחש, כמו האדם שלא ראה מימיו מה זה אוכל. לא כך אוכלים, אלא צריך לאכול בצורה מנומסת, בצורה מתורבטת. אם כן, איך האדם הזה יעשה דבר כזה, לוקח פרוסה גדולה כזו. תרץ את הגמרא, כיוון שכל יום הוא לא עושה כך. רק בשבת, אז ניכר הדבר שהוא עושה כן לכבוד שבת,
ולכן נבצע פרוסה גדולה. שוב, גם בזה יש מחלוקת בין הפשטנים למקובלים. לפי רבנו ארי, אין צורך לבצוע פרוסה גדולה, אלא מספיק הזית. כל מקום, אדם שעושה כדעת מרן, בוודאי שיש לו על מי לסמוך, יכול לבצוע פרוסה גדולה כדי שתישאר לו לכל הסעודה. אבל לא יבצע פרוסה יותר מדי גדולה, אחרת השאריות הולכים לאיבוד, וזה לא טוב, יש בזה בל תשחית. כותב המגן אברהם, המצווה לכתחילה לאכול בכל סעודה בשבת כביצה. יאכל לפחות כ-60 גרם כדי לקיים את מצוות סעודת שבת, עונג שבת, בצורה מושלמת. בספר זיכרון יהודה מקשה על זה שהמגן אברהם עצמו לא כותב כך. הוא שואל סתירה בין סימן רש צדיק א' לסימן תף רש למתת. שם הוא אומר שמספיק הזית. מתרץ הרב, לכתחילה כדאי להחמיר לאכול יותר מקבצה. אם קשה לו הדבר, יש אנשים שקשה להם להרבות באכילת לחם, אז מספיק הזית. אבל מהודר יותר לאכול קבצה. לכן אמרנו העצה לכל הנשים הטובות, שלא ימהרו להביא לנו את החמין מיד אחרי ברכת המוציא. כי האדם הזה מיד עובר לאכילת החמין, ספק אם יאכל כזית, קל וחומר שלא יאכל כביצה. לכן לא ימהרו להביא את החמין, אלא יחכו 2 דקות כדי שבינתיים נאכל מהחלה לפחות כשיעור כביצה, ואחר כך הביאו את החמין, בזה נצא ידי חובה מן המובחר בצורה מושלמת. אדם שאינו בריא, והרופא ממליץ, אומר לו, אסור לך לאכול הרבה לחם, הלחם מזיק לך, לכן הרופא ממליץ שיעשה דיאטה, שלא יאכל לחם, תאכל מלפפון, תאכל דברים אחרים, לחם אסור לך לאכול. לא צריך להיבהל ממה שגזר הרופא את הגזרה הקשה הזו. אם יאכל בשבת לחם זה לא נורא. בימי החול שישמע לרופא, לא יאכל לחם, לא פיתה פלאפל ולא דברים אחרים, אני מסכים, אבל בשבת אם יאכל מעט לחם לא יקרה שום אסון. אלא אם כן בר מינן האדם הזה חולה, יש לו מחלת לב או דבר אחר, שם הדיאטה היא הכרח, זה לא לוקסוס, זה לא עניין של גזרה דקה, אלא עניין של הכרח גמור, אז אין ברירה, טוב, אני מסכים, שם יצמצם. יאכל אפילו 19 גרם, לפי הרמב״ם זה כזית, זה מספיק. אבל מה שאין כן, לגבי אדם שברוך השם הוא בריא, אלא שהרופא אומר לו, זה לא טוב, אתה יותר מדי שמן, תוריד 10 קילו, זה בריא בשבילך. אז מה שיעשה בימי החול, לא יאכל לחם, חירשתי. אבל לגבי שבת, מן הראוי שישתדל לאכול מהלחם. הרופאים, לצערנו, לא מבינים הלכות, עמי ארצות למהדרין, הם מתלבשים מיד על השבת. הוא אומר לו, תפסיק לאכול חמין, תפסיק לאכול חלות, זה מה שהם יודעים להגיד מיד. הוא לא אומר לו, אל תאכל לחם ביום שישי. אם לא יאכל ביום שישי וביום ראשון, ויאכל ביום שבת, מה יקרה? יקרה איזה אסון? לא יקרה שום דבר. אלא ביום שישי הוא אוכל חצי חלה או חלה וחצי, מגיע בשבת, בשבת הוא לא אוכל. זה עולם הפוך ראיתי. הרופא הזה אין לו דעת. יאמר לו על ימי החול, יגיד לו, מיום ראשון עד יום שישי, אל תאכל לחם, תאכל דברים אחרים, תאכל מלפפון, דברים שאין בהם הרבה קלוריות. זה אני מסכים, מותר, אין שום בעיה. אבל להתנזר לגמרי מהלחם, זה הדבר האחרון בהלכות דיאטה שיגיד לו הרופא. רק אם אין ברירה, זה משהו אחר. אבל לכתחילה ייתן לו דיאטה בצורה כזו שלפחות את מצוות סעודות שבת בלחם, יעשה את זה כדת וכדין. אין שום הבדל אם האדם הזה בוצע ביד או בסכין, מה שנוח לו יותר יעשה. לפעמים הוא לא רוצה לבצוע ביד, כי לפעמים החלה כולה מתפרקת, וחלק ממנה נזרקת, הולכת לאיבוד, יש כאן ביזוי אוכלים. יותר נוח לפרוס בסכין כדי שחלק ממנה תישאר לסעודה הבאה. אבל אם הכל נאכל בלב אחי, יש לו משפחה גדולה, יותר נוח לו לבצוע ביד, זה גם יותר מהר, רשאי, אין שום הבדל. האשכנזים מחמירים לפני ברכת המוציא, פורסים קצת בסכין, לפחות רושם בעלמה. אבל האחרונים האחרים לא הלכו בדרך זו, לכן מסקנת כף החיים, אנחנו לא נוהגים בזה, יושב ואל תעשה. לכן אם הוא רוצה לבצוע ביד, העיקר שיבצע מהר. המהירות היא החשובה. משהו יותר מהר, ביד או בסכין, זה מה שחשוב לנו מבחינת ההלכה. אני עובר לסעיף ב', אלא מסובין רשאים
לטעום עד שיטעום הבוצע. ואם יש לפני כל אחד לחם משנה, יכולים לטעום, אף על פי שעדיין לא טעם הוא. הגמרא במסכת ברכות בדף ממז דנה לגבי טעימה מהלחם. הדין הזה, דין לחם משנה וטעימה מהלחם פה, צמוד גם לשאר כל הברכות, כגון לטעום מהיין של הקידוש. שני הדברים שווים. קודם כל, המברך שהוציא אותך ידי חובה, הוא יטעם מהלחם או מהיין, ורק אחר כך אתה תטעם. במה דברים אמורים? אם אתה זקוק ללחם שלו. אבל אם אתה לא זקוק ללחם שלו, כגון, כמו שיש לו לבעל הבית לחם משנה, גם לי יש שתי פיתות, אני לא זקוק ללחמו. רק הברכה שאמר המוציא, הוא הוציא אותי ידי חובה ברוב העם. אבל אני לא זקוק ללחמו. בזה בחי גוונה, הוא לא צריך להמתין לו, אלא יכול מיד לטעום. לכן, אם האדם הזה יש לו חלה, וכולם לוקחים, מקבלים ממנו, לא כדאי לחלק להם לפני שיתעם. אלא, מיד אחרי שברך המוציא, יתעם מיד, ואחר כך התחיל לחלק. מה התועלת שהוא יחלק להם ואסור להם לאכול? בשביל מה? קודם כל, שיתעם מיד מזה, אחר כך יחלק לכולם. כך גם לגבי קידוש. לא רשאים לטעום מהיין עד שיתעום המקדש. אבל אם יש לפני כל אחד ואחד כוס, כמו שיש לנו בליל הסדר, כל אחד מבני הבית מונח לפניו כוס שיש בו רביעית יין. נכון שאת הקידוש קיימתי בשמיעה מבעל הבית, שלא הכי, עקרונית אני רשאי לשתות לפניו. לפעמים בעל הבית אדם כבד, כבד את תנועה, עד שהוא מתיישב ויושב על צד שמאל כדי לשתות מהיין, עובר 5 דקות. אני ישבתי מיד בסיבה, אצלי לא לוקח הרבה זמן, אני יכול לשתות מיד, אני לא חייב להמתין לו, לחכות לו כלל בעיקר, אלא יכול להזדרז ולשתות מיד. דין האכילה פה שווה לדין השתייה שם, שניהם שווים. אני עובר לסעיף ד', סעודה זו ושל שחרית אי אפשר לעשותה בלא פת. כתבו התוספות והראש שחייב לאכול לחם בסעודה הראשונה והשנייה. לגבי זה, רוב ככל הפוסקים פסקו שיש חובה לאכול דווקא לחם. רק לגבי סעודה שלישית, מרן נקמן בסימן רש צדיק א' הביא את מחלוקת הראשונים איך לפרש את התוספתה. בתוספתה נאמר שאפשר לקיים מצוות סעודה שלישית במיני תרגימה. מה זה מיני תרגימה? מרן מביא 3 דעות, אם הכוונה היא לחם, עוגה, או פירות משבעת המינים, מרן מביא את כל הדעות שם, ומסכם מרן. סברה ראשונה עיקר שצריך לעשותה בפת, אלא אם כן הוא סבע ביותר. סבע לא מסוגל משהו אחר, אבל לכתחילה אפילו סעודה שלישית יעשה אותה דווקא על הלחם. קל וחומר, סעודה שנייה, ראשונה ושנייה, בוודאי חייבים לעשותה דווקא על הלחם. ולכן אמרנו שחלה מתוקה יש בה 10% או 20% סוכר, בוודאי שלא יצאים בה ידי חובת סעודה של אכילת לחם, ולכן מן הראוי לא להשתמש בה לאותם הסעודות. אולי בשביל הילדים, יכול להיות ילד פחות מגיל בר מצווה, יכול לסמוך על הרמה, אולי שמה שנה. אבל לגבי אדם גדול, כמו שאמרנו, יקפיד לקחת חלה שאינה מתוקה. יש כמה דברים נפקמינה למעשה בין הסעודה הראשונה והשנייה, שחייבים לאכול בהם דווקא לחם, לבין סעודה השלישית. הנפקמינה הראשונה, אדם שלא אמר את צבע חליצנו בברכת המזון, אפילו אם סיים רווח והצנה וכל טוב, חוזר לראש. אין לו תקנה, לא יצא ידי חובה, כיוון שיש חיוב אכילת לחם, לכן חוזר. זה לא דומה לאדם ששכח ולא אמר יעלה ויבוא ביום ראש חודש, שיצא ידי חובה בדיעבד. שם אמירת יעלה ויבוא ביום ראש חודש היא לא לעיכובה. אין חובה לאכול לחם ביום ראש חודש. נכון שאסור לצום, תאכל פירות, ירקות, עוגה, מי אמר שאני חייב לאכול דווקא את הלחם הזה? ולכן כאן בחי גוונה, רשאי האדם הזה לכתחילה שלא לחזור את ברכת המזון, בדיעבד יצא. אבל שאין כן פה, גם בדיעבד לא יצא. אומר רבנותם, גם הנשים חייבות בכל סעודות שבת, וכן במצוות לחם משנה. למה? אף הן היו באותו הנס, וכי המן ירד רק לנו, הנשים נשארו רעבות ביום שבת, חס ושלום, לא הייתה אפליה כזו. הקדוש ברוך הוא שלח בשפע מן גם בשביל הנשים. אנחנו מקיימים את סעודות השבת ולחם משנה זכר למן,
אף הן היו באותו הנס, אף הן גם הן חייבות. טעם שני, אין הבדל בענייני שבת בין איש לאישה. זכור ושמור, הרמז הזה לא רק כדי לחייב את הנשים במצוות קידוש, אלא בכל ענייני השבת. ולכן, אם אתה מחייב את האישה במצווה הזו, במצוות אכילת הסעודה, גם בשכחת רצה וחליצנו דינה שווה. אם האישה הזו לא אמרה רצה וחליצנו וגמרה את ברכת המזון, תאמרנה שעוד הפעם תחזור לראש. אמנם יש מחלוקת בפוסקים בין הרעבד, הראש, הרמב״ם, אם האדם הזה עדיין לא גמר, אמר את המילים לעד האל אבינו מלכנו ושם נזכר, עדיין לא אמר רווח והצלה וכל טוב, האם חוזר לראש או לא? אם תרצה להשוות את זה לתפילה, הרי אדם שלא אמר יעלה ויבוא ביום ראש חודש ונזכר באמצע עשים שלום, לא חוזר לראש, חוזר מיד לרצה, ממשיך וגומר. אם כן תגיד, הוא הדין גם פה, יחזור לברכת רחם. אפילו אחי, המסקנה פה שחוזר לראש, כך כתב מרן למעלה בסימן קוף בחץ סעיף וב, שחוזר לראש, וכך המסקנה למעשה. מדוע ולמה? אומר לנו הראה, שמה אם הוא באמצע עשים שלום, הוא עדיין לא גמר את התפילה, הוא באמצע התפילה. פה כשהוא אומר לעד האל אבינו, זה נחשב כאילו גמר.